Perek Tet Zayin. Shamor et chodesh ha'aviv v'asita pesach l'Adonai Elohecha, ki b'chodesh ha'aviv hotziacha Adonai Elohecha min Mitzrayim laila, v'zavachta pesach l'Adonai Elohecha tzon uvakar, b'makom asher yivchar Adonai l'shaken shemo sham. Lo tochal alav hametz, שבעת ימים תאכל עליו מצות לחם עוני, כי וחיפזון יצאת מארץ מצרים, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, ולא יראה לך שאור בכל גבולך שבעת ימים, ולא ילין מן הבשר אשר תזבח בערב ביום הראשון לבוקר. לא תאכל לסבוח את הפסח באחד שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך, כי אם אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו, שם תזבח את הפסח בערב, כבוא השמש מועד צאתך ממצרים. ובישלת ואכלת במקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, ופנית בבוקר והלכת לאוהליך. ששת ימים תאכל מצות, וביום השביעי עצרת לאדוני אלוהיך, לא תעשה מלאכה. שבעה שבועות תספור לך, מהחל חרמש בקמה, תחל לספור שבעה שבועות. ועשית חג שבועות לאדוני אלוהיך, מסת נדבת ירך אשר תיתן, כאשר יברכך אדוני אלוהיך. ושמחת לפני אדוני אלוהיך, אתה ובנך ובתך ועבדך ואמתך והלוי אשר בשעריך, והגר והיתום והאלמנה אשר בקרבך, במקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם. וזכרת כי עבד היית במצרים, ושמרת ועשית את החוקים האלה. חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים, באוספך מגורנך ומיקבך, ושמחת בחגיך, אתה ובנך ובתך ועבדך ואמתך, והלוי והגר והיתום, והאלמנה אשר בשעריך. שבעת ימים תחוג לאדוני אלוהיך, במקום אשר יבחר אדוני, כי יברכך אדוני אלוהיך, בכל תבואתך, ובכל מעשה ידיך, והיית אך שמח. שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני אדוני אלוהיך, במקום אשר יבחר, בחג המצות, ובחג השבועות, ובחג הסוכות, ולא יראה את פני אדוני רקם. איש כמתנת ידו, כברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך. פרשת שופטים, ספר דברים, פרק ט"ז, פסוק י"ח. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. לא תתן משפט, לא תכיר פנים, ולא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים, ויסלף דברי צדיקים. צדק צדק תרדוף, למען תחיה וירשת את הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. לא תטע לך אשרה כל עץ אצל מזבח אדוני אלוהיך אשר תעשה לך, ולא תקים לך מצבה אשר שנה אדוני אלוהיך.